חמשושית באולפנה, כמה מתי שרוצה, אף אחד פה לא יעצור אותה. תשאלו את הרב, שיגועים בשגרה, כל כך הרבה זמן, איזו אווירה. על החמישית! אני זוכרת לפני שנה, איך שהקורונה התגלתה, סילקנו במהרה, התרכזנו במבצע, ואיך זה קרה, זה בררה, צחוקים ושטויות, חברים וחברות, הולך להיות פה אחלה של מסיבה, והרבה הפיכות, חמישית אשפה פה מרימות מסיבה, אז יאללה בוא נתחיל אותה. נמצא חמישית מתקרב, אין אחד שלא מתלהב, כולם פה כבר בנות, כל הבנות כבר באות, היה אוכל פצצה ושירים ברמה, את החדר אוכל לא הופכים להפתעה. עכשיו המורות משתגעות, עשינו בלגן בכל הכיתות, אתה לא מבין איך זה נפל עליך לפרצוף. יצאנו מהשער לשער חניה, והראתה אותנו המורה, אמרנו לה שיש נמצא רמה. הולך להיות פה אחלה של מסיבה, והרבה הפיכות, חמישית אשפה פה מרימות מסיבה, אז יאללה בוא נתחיל אותה. היידה! נמצא חמישית מתקרב, אין אחד שלא מתלהב, כולם לא מרחנות, כל הבנות באות, היה אוכל פצצה ושירים ברמה, את החדר אוכל לא הופכים להפתעה.